שלום, אני אמן על חושי. אני אעשה לכם קסם ותראו איזה אמן על חושי מדהים אני. משחק כזה, תבחרו מספר בין אחד לאחד. נכון, בחרתם אחד? זה אמנות על חושית. אני אמן על חושי. איך ידעתי שתבחרו אחד? אני גרמתי לכם לבחור אחד בגלל האצבע פה, אתם רואים? לא שמתם לב שהיה פה אצבע. זה, העברתי לכם מסר תת-הכרתי, לבחור אחד. אז בחרתם אחד, נכון? בטוח, 100%. אני אמן על חושי הכי טוב בעולם.